ברוכים הבאים, יקירה. היום אנחנו נדבר על חוק ההנחה. החוק הזה אומר שמה שאנחנו מאמינות בו בלב שלם ובתחושה הפנימית שלנו, הופך להיות חלק מהמציאות שלנו. המחשבות והאמונות שלנו לא רק משפיעות על איך שאנחנו רואות את העולם, אלא גם משפיעות על מה שאנחנו מושכות אלינו. ברגע שאת מאמינה באמת שמשהו טוב בא עבורך, את נותנת לו כוח והוא מתחיל להופיע בחיים שלך. אז אני מזמינה אותך להצטרף למדיטציה הזו. להרשות לעצמך ולהרשות לי, באמצעות המילים שלי, להשפיע עלייך בצורה חיובית. תני למילים שלי לחדור עמוק לתוך המחשבות שלך, לרגשות, לעזור לך לעצב את היום שלך, להרים אותך ולהזכיר לך כמה את חזקה, יפה ומסוגלת. זה הזמן שלך להתחבר לעצמך, לאמונות שלך, ועכשיו יחד ניצור מציאות טובה יותר עבורך. את יכולה לשמוע את ההקלטה הזאת לפני השינה, בתחילת הבוקר. את יכולה לשמוע אותה במהלך העבודה, לשים ברקע. אז בוא נתחיל. אני ראויה לכל הטוב שבעולם. אני בטוחה בעצמי וביכולות שלי. אני בוחרת לאהוב ולהעריך את עצמי כל יום מחדש. היקום תומך בי ומכוון אותי להצלחה. היום אני יוצרת מציאות שבה אני פורחת ומשגשגת. אני מקבלת את עצמי כפי שאני, עם כל האיכויות המיוחדות שלי. אני סומכת על התהליך של החיים שלי, ושהוא מוביל אותי בדיוק לאן שאני צריכה להגיע. אני משתנה ולומדת וצומחת כל יום בחדש, בדרך שלי ובזמן שלי. אני מעניקה לעצמי את המתנה של שקט פנימי ושלווה. אני מושכת עליי רק את האנשים והזדמנויות שממש מהדהדים עם האמת הפנימית שלי. אני כבר מזהה מי עושה לי טוב ומי אני יכולה קצת לשחרר. אני חזקה, יצירתית ומסוגלת לעמוד בכל אתגר שעומד בדרכי. אני אהובה. אני אהובה מהסביבה שלי, ואני מעניקה את האהבה הזאת בחזרה לעולם. אני מרשה לעצמי לשחרר את העבר ולהתמקד בכאן ועכשיו. האנרגיה שלי מוארת, היא מאירה, היא חיובית, והיא משפיעה על כל מי שנמצא לידי. אני מוקירה תודה על כל מה שיש לי, ועל כל מה שעוד יגיע. אני מרגישה טוב עם מי שאני, ועם המסע שאני עוברת. כל יום היא הזדמנות ללמוד דברים חדשים על עצמי. החיים שלי מלאים בשפע וברכות. אם מסתכל בזווית הנכונה, כמה שפע קיים אצלי בחיים, וכמה אני פתוחה לקבל עוד. אני נותנת לעצמי את הרשות לגדול, לשגשג בכל תחום בחיים שלי, אם זה אהבה, אם זה בבריאות, בפרנסה, משפחה. הבחירות שאני עושה היום הם לטובתי הגבוהה ביותר, ומביאים אותי למסלול של הצלחות. גם אם משהו נראה שהוא לא בכיוון הנכון, בעצם זה היקום מראה לי עוד דרך להסתכל על משהו. אני מביאה לעצמי את הביטחון בכל מה שאני עושה. היקום מתגמל אותי כשאני עושה את זה. ככל שאני אשדר ביטחון,
ככה הביטחון שלי יגדל. אני סולחת לעצמי. סולחת לעצמי על טעויות של העבר, סולחת על עצמי על טעויות של העתיד, ואני גם סולחת לכל מי שפגע בי, ומשחררת את זה, כי זה שייך לעבר. הגוף שלי חזק ובריא, ואני דואגת לו באהבה ובכבוד. הוא הביא אותי עד היום למקום שאני נמצאת בו. הכוח שלי טמון בלב שלי, ודרך המחשבות החיוביות שאני מטפחת ומשנה כהרגל חשיבה. אני מוקירה תודה על כל הרגעים היפים בחיים שלי, כל הזיכרונות השמחים והדברים שגורמים לי לאושר פנימי. אני מברכת את עצמי על כל ההצלחות, גם אם הן קטנות, אבל גם אם הן גדולות. היקום משקף לי את האמונה שלי בעצמי, דרך הזדמנויות חדשות. אני מוקפת באנשים שאוהבים ותומכים בי. אני יכולה להשיג כל מטרה שאני מציבה לעצמי. אני מרגישה חופשייה להיות אני, בדיוק כמו שאני. אני בוחרת להתמקד בדברים הטובים ולשחרר את מה שכבר לא משרת אותי. הרגשות שלי הם חשובים ואני מקשיבה להם. אני מכבדת אותם ונותנת להם מקום. ואז אני גם משחררת. אני חזקה ונחושה, ואני מתמודדת עם כל אתגר שמגיע באומץ. אני חיה בשלום עם עצמי ועם העולם. אני מאפשרת לעצמי להרגיש טוב ולהתחבר לאושר שבתוכי. אני מתקדמת בקצב שלי, ואני בסדר בדיוק כמו שאני. אני לא בתחרות עם אחרות, ואני לא בתחרות עם עצמי, כי אני מושלמת בדיוק כמו שאני. האנרגיה שלי מאוזנת, רגועה, ומושכת את כל מה שאני רוצה בחיים שלי. אני בוחרת לראות את הטוב בכל מצב. אני מגדילה כל יום את האהבה שלי אל עצמי. אני מאמינה בעצמי וביכולות שלי ליצור שינוי בחיים. אני חופשייה לבחור במחשבות שמרוממות אותי, שעוזרות לי, שנותנות לי שמחה. והמחשבות שלי אינן חייבות להיות דומות לאחרים, כי הדעות של אנשים אחרים אינן חייבות להיות הדעות שלי. אני מאפשרת לשמחה להיות כוח המנחה בחיי. ההחלטות שלי מושפעות מהחוכמה והאינטואיציה שלי, ואני סומכת עליהן. אני מברכת בחיים שלי כל יום את מה שקיים. אני בוחרת במחשבות שמזינות אותי ונותנות לי כוח. אני מרשה לעצמי להתרגש מהעתיד שאני מזמנת עבורי. אני פתוחה לשינויים והזדמנויות חדשות שמגיעות אליי, וזה עוד יותר גורם לי להתרגש לעתיד שמגיע. ההווה שלי הוא המתנה, ואני מעריכה אותו בכל רגע. כי מה שבעבר בעבר, מה שבעתיד בעתיד, וכל מה שקיים בעצם זה עכשיו, הרגע הזה. אני מאמינה שהחיים שלי תומכים בי, בכל דרך שאני הולכת בה. אני הפנימי שלי משגשג ומוביל אותי קדימה. אמירות אלו נועדו להחדיר לתודעה שלך תחושה עמוקה של ביטחון, שלווה, חשיבה חיובית עבור מטרה,
ובכלל, בשביל החיים, להרגיש טוב. את יכולה לשמוע את המדיטציה בלופ. האם את מוכנה לשינוי של התדר שלך, להרגיש טוב במהלך כל היום? תודה שהצטרפת אליי. שמי שירלי, ואני המכשפה במושבה. אם אהבת את המדיטציה, את האפרמציות, שזה אמירות חיוביות, אני אשמח ללייק, לעקוב, ובקרוב אצא עם מדיטציות חדשות. שיהיה לך יום מדהים, או לילה טוב.